הפיצוץ ברצועה. 16:00, צוות הקרב של חטיבה 5 בעוד פעילות שגרתית ברצועה. שש מאות מטרים בלבד מהגדר, סמוך ליישוב כיסופים, שכונת קוברה. לוחמי מילואים מסיימים פעילות להריסת כ-10 מבנים במרחב, ובסיומה מתמקמים בשני מבנים בחיפוי טנק מחוץ למבנה, ופועלים עם אמצעי חבלה להרוס גם אותם. ברגע הזה המחבלים מבצעים ירי של RPG לעבר אחד המבנים, מה שמוביל לפיצוץ עז וממוטט את שניהם עם הלוחמים בתוכם. במקביל הטנק מזהה את הירי ומנסה להשיב באש. המחבלים מקדימים אותו ומבצעים ירי מדויק גם לעברו. תוצאות קשות מאוד. כתוצאה מהירי, אמצעי החבלה שהלוחמים שהיו בתוך המבנים מתפוצצים וגורמים לפיצוץ אדיר. שני המבנים קורסים לחלוטין והלוחמים בתוכה. כתוצאה מכך, 19 לוחמים נהרגו. זאת עוד תוספת, לצערי, למגש הכסף. מגש הכסף שאנחנו עושים מדור לדור. מגש הכסף שהוא מצבת הגבורה של הלוחמים במערכה הכבדה הזו שאין צודקת ממנה. מדובר בחיילי מילואים שעזבו את הכל, התייצבו על מנת להגן על מדינת ישראל ולהגן על החזון הציוני, לא פחות מהעניין הזה. כך אנחנו נזכור את הנופלים כולם, כך נזכור את אלו שנספו אתמול באסון הקשה. במשך שעות עסקו לוחמי חילוץ והצלה בפינוי הנפגעים מהזירה, פיקוד העורף יחד עם 669 וגורמים אזרחיים נוספים. התבשרנו על אירוע קשה ובו קרסו שני מבנים על כוחותינו שפעלו במרכז רצועת עזה. ראשונים להגיע לאירוע היו לוחמי יחידה 669, ולאחר זמן קצר הצטרפו אליהם לוחמי חטיבת החילוץ וההדרכה במטרה לאתר ולהוציא מן ההריסות את הלכודים הרבים. האירוע הקשה מתרחש כשבועיים בלבד לאחר אסון נוסף, גם הוא במרכז הרצועה באזור אל בורייג'. גם שם התלקחות של חומר נפץ גורמת לפיצוץ גדול ולתוצאות קשות של 9 לוחמים הרוגים ועוד פצועים רבים. אנחנו ממשיכים בעת הזו ברוח הנופלים להשלים את המשימות ולבצע כל מה שנדרש. הכוחות שלנו פועלים בעומק שטח האויב בח'אן יונס, הלוחמים מהצנחנים, מחטיבה 7, מגבעתי, בכל אזור הדרום. חזרתי כעת מהנקודה בה נפלו הלוחמים ופגשתי את המפקדים. שמעתי תובנות ראשוניות, לקחים ראשונים. אנחנו כמו תמיד נתחקר את האירוע לעומקו ונלמד את הלקחים תוך כדי הלחימה, בכדי שאירוע כזה לא ישנה. ביממה האחרונה אנחנו מרחיבים את הלחימה בח'אן יונס, צוברים הישגים נוספים, ובמקביל ממשיכים להילחם בצפון הרצועה ומעמיקים את ההישג. אנחנו מחסלים ופוגעים במחבלים רבים, במפקדים רבים, מרצחי חמאס, מולם נמשיך לפעול בנחישות רבה. בצהל מתחקרים כעת האם היה ניתן למנוע את האירוע הקשה, והאם נסיעת חומרי החבלה הייתה במסגרת הוראות הבטיחות והנהלים המבצעיים. צהל בודק בדיקה יסודית של האסון. אנחנו חייבים להפיק את הלקחים ולעשות הכל למען שלום לוחמנו. אנחנו מרכינים ראש לזכר נופלנו, ועם זאת איננו לרגע מפסיקים לחתור ליעד שאין לו תחליף, השגת הניצחון המוחלט. יתרה מכך, עולות שאלות קשות, האם לוחמנו הכרחיים למשימות מסוג זה, כשהם על הקרקע בתוך מבנה, מהווים מטרה למחבלים, או שניתן לבצע זאת בתקיפות מהאוויר, כפי שהיה בתחילת המלחמה. 2, 3, 6,